יגיע הקיץ, כתבה ריקי זקן. יגיע קיץ יפה ושובב, ונצא לטייל בין שביליו. תצחק לנו שמש, תאיר את הדרך בה אנו לעתים חולמים, ונביט איך צמח לו העץ, איך גבה לו בחורף, וכמה חיות הסתתרו לו בעורף. נגלה חייכנים אשר בחורף חשבנו לפחדנים. יחייכו ניצנים והעץ יפרח מאושר, כך בקיץ בכל בוקר. יגיע קיץ רך ומפשיר ויצא לו זמיר. ינעים את הדרך בשיר וברכה, ונלמד להנות גם אם הדרך ארוכה. יגיע קיץ יצלצל בפעמון, ונשיר לו עוד פזמון. תודה רבה. חיפושית בגינה, כתבה ריקי זקן. חיפושית יוצאת לסוח, לא פוחדת מן הרוח. חיפושית חמודה, מטיילת לבדה. על ענף מתנדנדת חיפושית קטנה ומגונדרת. חיפושית היום חוגגת יום שמח, יום של תחלת. אל השמש צוחקת חיפושית קטנה, מזמזמת מנגינה. חיפושית בגינה. ילד בחורף, כתבה ריקי זקן. עוד יבואו טיפות חזקות מן השמיים, עוד החורף לא עזב, ישנו שבלול בשדה וזקוף איך הצב. יבוא עוד ברק ויגיע הרעם, וזה לא יבעיל אותך הפעם, כי אתה ילד גדול. הברק יכה ויחלוף. אל תיבהל מן הרוח, הרוח באה להסתובב, ותוכל להקשיב למחשבות היושבות לך בלב. אל תיבהל מן הרוח השורקת, אחרי הסערה יגיע השקט. תראה עוד ברק שיקה ויחלוף, ותשכח שפחדת והכל בר חלוף.
עוד יבואו עננים ויסתירו את השמש, או תנסה להמריא אל הקשת. ותשמע את הקשת לוחשת, איזה יום טוב שמתערבבים בשמיים, כחול וצהוב. אל תיבהל מענן אפור של חורף, גם ענן אפור חולף. וכאשר שמש דופקת בדלת, אורחת מכובדת, אל תיבהל, כבר למדת לחבק, אתה ילד גדול. מילים רטובות, כתבה ריקי זקן. בין טיפות מטר ברחוב קר, הרחוב רטוב ומה טוב, בלילה טל נח על פטריה, ובבוקר המטר דופק על מטריה. שיטפון ברחוב ומה טוב, רק אני והרוח, מעט ריקי זקן. רק אני והרוח נשיר כאן היום, אני והרוח היא תיתן את הטון. בין הערים, איפה שמתחבא לו השקט, לשם רצית ללכת, להקשיב לעננים ולומר להם בקול נעים, תודה שהם שומעים. רק אני והרוח נשיר כאן היום, אני והרוח היא תיתן את הטון. כי יש שקט בין ערים קרירים, השקט אליו רצית ללכת, לטפס מבלי להתעייף, כמעט לגעת בעננים, אבל הם כל הזמן נוסעים. לו רק יכולת לתפוס ענן אחד שלא כל כך ממהר, היית לא אומר, היי ענן חבר, רד לחם, מהר. כי יש שקט בין ערים קרירים, וטל יושב בנוחות על אדמה חמימה. בלילה בעיר, כל פרח מאיר. ובתוך כל פרח מתחבא חרק קטן, שמח, אומר לטל, שלום אורח. ויצא לטייל בשקט המסתורי, אשר בין הערים. בין צרצורים לקרקורים, טל צונח, שר שיר,
בלילה, בעיר. רק אני והרוח נשאיר כאן היום. אני והרוח, היא תיתן את הטון. חפרפרת, חופרת, מעט ריק זקן. הנה באה חפרפרת, כל היום בחול חופרת, בתוך האדמה היא ממהרת. בתוך האדמה חשוך ואח, שורש מחכה לצמוח. חפרפרת בין שבילים עוברת, שבילים סוללת, אחרים משלה, את ראשה לשמש מעלה, את חום השמש מגלה. קרן שמש בין שבילים מתפרפרת, מחפשת ראשה של חפרפרת. וחפרפרת כל היום בחול חופרת, רצה בין חושך לבין אור, מציצה מן החושך השחור אל האור. מכניסה ראשה ומוציאה את אור השמש, היא רואה. חפרפרת נחמדת, אמרי נא לי, האם טוב האור על פני חושך לילי? כאשר תגלי, אנא גלי גם לי. תודה רבה.